שלום, אחת השאלות המרכזיות שנשאלות לגבי חנוכה היא מה היחס בין תפילת על הניסים שבה אנחנו מזכירים את הניסים של המלחמה לעומת הסוגיה במסכת שבת בדף כ"א עמוד ב ששואלת מהי חנוכה, מה מסביר רש"י מה הנס, על איזה נס קבעו את החג והתשובה של הגמרא בנס פח השמן. והשאלה היא באמת שאלה כפולה מצד אחד השאלה מדוע המקורות הקדומים שעל הניסים משקף אותם לא מזכירים בכלל את הנס של פח השמן, ומצד שני השאלה גם על הגמרא מסכת שבת, כשהיא דנה בשאלה של מהו נס חנוכה, הרי הגמרא ודאי מכירה את על הניסים, הנוסח של הניסים מופיע בגמרא בסוגיה מסכת שבת, אז ברור שאנחנו יודעים שהיה נס המלחמה, מה השאלה? מהי חנוכה? והתשובה, נס פח השמן, ומה עם הנס במלחמה? למה הסוגיה מסכת שבת לא מזכירה בכלל, במילה ובחצי מילה, את כל הנושא של נסי המלחמה? בעצם, Um, השאלה היא שאלה אולי קודמת שצריך לשאול אותה למה באמת קבעו לדורות את uh, חג החנוכה והגמרא באמת עוסקת בשאלה הזאת לא במסכת שבת אלא במסכת ראש השנה הגמרא במסכת ראש השנה בדף י"ח עמוד ב' עוסקת בכל המועדים המיוחדים שנקבעו במגילת תענית שביניהם גם חג חנוכה והגמרא שם מגיעה למסקנה לדעת חלק מהמוראים שכל המועדים האלה שנקבעו במגילת תענית שביניהם נמצאת גם חנוכה בטלו. ולמה הם בטלו? בגלל שהמועדים המיוחדים האלה שמוזכרים שם הם מועדים שקשורים לניצחונות של חכמים, של עם ישראל, בתקופת בית שני. אחרי חורבן הבית כל המועדים המיוחדים האלה כבר לא רלוונטיים. אחרי החורבן מה המשמעות של כל הניצחונות שניצחו וכל ההישגים הפוליטיים שהיו בתקופת בית שני? וממילא קובעת הגמרא לדעת חלק מהאמוראים שאחרי החורבן כל המועדים המיוחדים שמוזכרים במגילת הענית בטלים הגמרא שואלת ומה לגבי חנוכה? מדוע חנוכה ביוצא מן הכלל של שאר המועדים נשאר לדורות? הגמרא עונה תשובה ראשונה בגלל שהוקבעה מצוותה שיש בה מצווה מיוחדת מצוות נר חנוכה, הדלקת נר חנוכה ומכוח המצווה לכן היא נשארה לדורות ממשיכה הגמרא ושואלת ותיבטל היא ותיבטל מצוותה כלומר, ומה בכך שיש מצווה בחנוכה? אם, הרגל, אם המועד הזה כבר לא רלוונטי אחרי החורבן בגלל שכבר אין לו שום משמעות, אז למה המצווה היא זאת שמשמרת את החקי הנצחי? ואז באה תשובה הנוספת שהגמרא עונה, אומרת הגמרא, שאני חנוכה דמפרסם ניסה. כלומר בחנוכה יש משהו מיוחד, שהנס הוא נס מפורסם. צריך לפרסם את הנס. ממילא החג הזה הוגבל לדורות בגלל הנס שהיה בו. לפי זה אפשר לנסות ולהבין באמת מה המשמעות של חנוכה אחרי החורבן, ולהבין בצורה יותר מדויקת את שאלת הגמרא במסכת שבת, מהי חנוכה. שאלת הגמרא מהי חנוכה, היא לא השאלה מדוע הוקבע חנוכה באותה תקופה באותו דור. השאלה של מהי חנוכה היא השאלה מהי חנוכה כאן, בגלות, בבבל, אחרי החורבן. מה המשמעות של החג הזה, אחרי שכבר כל ההישג הפוליטי שהיה, כמו שכותב הרמב"ם, וחזרה המלכות לישראל יותר מ-200 שנה, אחרי אותם 200 שנה אנחנו יודעים שה שהבית חרב וישראל בסוף גלו מארצם. אז מה המשמעות של חנוכה? מדוע חנוכה בעצם שונה מכל המועדים האחרים שמגילת הענית שבטלו? והתשובה של הגמרא היא דרך נס פך השמן. נס פך השמן בעצם הוא הסמל, הוא הביטוי, הוא הרעיון שקובע את הנצחיות של חג החנוכה. חג חנוכה נקבע לדורות בגלל דמפרסם ניסה. מהו הנס שהתפרסם? הנס המפורסם הוא הנס של פך השמן שבזכותו הוקבע חנוכה כחג לדורות. והשאלה באמת מה מיוחד בנס הזה, נס פח השמן, שדווקא הוא זה שממחיש את המשמעות של חנוכה לדורות, נס פח השמן משקף את הנחישות, את החוסר הייאוש, גם מצב קשה, גם מצב שבו כל השמנים טמאים, אבל לא התייאשו וחיפשו ובסוף מצאו, וממילא עקבא ניסא יש פה רעיון מאוד מאוד עמוק וגדול שצריך להיאמר לדורות, ודווקא בתקופה של הגלות ושל החושך של הגלות של אחרי החורבן, אנחנו נמצאים בתקופה של אה, הנס האחרון, בעצם מבחינה היסטורית, אה, סוף בית שני, תקופה שכבר אין נבואה, וכבר החושך של הגלות אה, הולך ומתקרב, ופה בעצם באים חכמים ומתקנים חג שהוא חג לדורות, חג שיישאר גם בתקופת הגלות, והוא בא ובעצם משמר את הרעיון העמוק שבא לידי ביטוי בנס פח השמן, שמקום שבו יש נחישות ויש רצון ולא נכנעים לחושך ולא נכנעים לייאוש, במקום הזה יש מושג שנקרא נס, מפרסם ניסה, יש נס, גם אחרי החורבן יש מושג של נס, רעיון הנס, השכינה ששורה בישראל, העובדה שבכל חושך, אפילו החושך הקודר ביותר, אפשר למצוא את הנקודה של האור, זה בעצם המסר של חג חנוכה. ולכן הגמרא מסכת שבת, שהיא מזכירה את מהי חנוכה, מהי חנוכה, מדוע החג הזה הוא חג נצחי. והתשובה בגלל נס פח השמן שבצורה הכי הכי מדהימה, הכי סמלית, הכי, כן, במיתוס המפליא הזה, המדהים הזה, שמקום שבו יש רצון ונחישות יש גם סייעתא דשמיא ויש נס, זה המשמעות של חג חנוכה לדורות, גם זמן שבו בטלה מגילת תענית וכל המשמעות הפוליטית, ההיסטורית של הניצחון של המכבים הוא כבר לא רלוונטי. לפי זה אולי אפשר גם לחזור ולענות על הצד השני של השאלה, למה לא מוזכר נס פח השמן במקורות הקדומים. נס פח השמן אכן התרחש ונמסר במסורת והתגלה בסוגיה בבבלי אבל למה הוא לא הוזכר מתחילה? מתחילה הוא לא הוזכר בגלל שבתקופה ההיא באותו דור באמת שבו הניסים היו כל כך גדולים הניסים הניצחון הפוליטי הניצחון של חזרה מלכות לישראל זה היה עיקר הנס נס פח השמן בהקשר הזה בתוך ה... Ee, בתוך, בתוך הנס הגדול של ניצחון המלחמה, הוא היה כלא, הוא לא נחשב, כשום דבר. בסופו של דבר זה נס שלא נצרך, היה אפשר גם להסתדר בלעדיו, כמו שהאחרונים מקשים, הרי טומאות רע בציבור. ולכן באותו דור מה שנזכר, זה באמת הניצחון של המלחמה. אבל לדורות, אחרי שניצחון המלחמה מאבד את המשמעות הגדולה שלו, מה שנשאר זה נס פח השמן. וכמובן שנס פח השמן גם משליך הנס המלחמה. שגם בעל הנסים שאנחנו מזכירים את נס המלחמה, עיקר הנס שאנחנו מזכירים יפר סם ניסה, כ אלא עצם היות הנס, כמו שהנס היה בנס פח השמן, כך היה נס בן במלחמה, והמסר הוא אותו מסר, וזה מסר שחשוב דווקא בבבל, דווקא בחושך, דווקא בגלות להדגיש אותו, במקום שבו לא מתייאשים, במקום שלא נכנה, לא נכנעים לחושך, במקום שבו מנסים וחותרים גם במצבים קשים, אז זוכים לנס לדורות, וזה דבר, זה המסר הנצחי של אה, חג החנוכה, שגם בחושך יש את הארת הנס, במקום שבו לא מתייאשים ופועלים. ויהי רצון שנזכה שהקדוש ברוך הוא יעשה לנו ניסים ונפלאות כשם שעשה לאבותינו בימים ההם ובזמן הזה. חנוכה שמח.